היום הזה חזרנו. לסיפור הבא יצאנו לפני חודשיים בעקבות פוסט מרגש שפרסמה רחל טל זמן קצר אחרי שביתה זוהר, זכרה לברכה, נפטרה בגיל 25 ממחלת הסרטן. מאחר והחלום הגדול של זוהר היה להתחתן, החלטנו להקים גמח לזכרה ולהפוך את חדרה להיכל זוהר לכלה, מקום אליו כל כלה תוכל להגיע ולמצוא סמלה, נעליים, תכשיטים וכל האביזרים הדרושים לחתונתה, הכל בחינם. ילדה יפה שלי, יהיו לך עוד הרבה חתונות, עד שתמיד רצית לעזור ולתת מכל הלב והנשמה, תזכי לשמח קלות. הנה קטע מהרעיון שקיימנו אז, לפני חודשיים, עם רחל. חשבתי בימים האחרונים, עוד בשבעה כשישבתי וחשבתי, האם אני בוחרת לאטום את החדר הזה, וכל פעם שאני מסתכלת או מתבוננת, אני בעצם רואה את העצב, את החולי, את הקושי, או שאני פשוט מחיה אותו מחדש. ובטוחה שמלמעלה היא רואה והיא שומעת, כן. היא רואה את החדר שלה, ואני מאמינה שברגע זה היא מתפעלת, איך בזמן כל כך קצר, כשאנחנו עסוקים באבל מאוד קשה, בוא זמנית ליצור שמחה גדולה, הכל פה לובש לבן, במקום שחור הכל לבן. אז זה היה לפני חודשיים, והיום רחל מתקשרת לספר לנו בהתרגשות שהרבה מאוד קרה בעקבות השיחה הזאת שלנו, והנה אנחנו איתה שוב. רחל, שלום לך. שלום לך. קודם כל, מה שלומך, רחל? תודה רבה, עד כמה שאפשר, בסדר. השיחה הזאת שלנו הייתה שבועיים אחרי שביתך נפטרה, ספרי לנו מה קרה מאז. מאז קרו המון דברים, דברים טובים, ואני שמחה שאפילו לשתף עד כמה הם טובים. המיזם הזה פשוט התחיל ממשהו מאוד קטן, והציפייה הייתה שהוא יהיה קטן, כי לא חשבנו שהוא יגדל כל כך מהר בצורה שהוא גדל. המיזם היום בעצם נותן מענה להמון קלות שמגיעות, לאימהות שמגיעות, שושבינות, כל מי שמגיע מכל המגזרים באים, יש לנו כל כך הרבה מה להציע, ובנוסף לכך, יש לי את הסיפוק הזה שאני מרגישה, את זוהר סביבי כל היום, אני פשוט רואה את זוהר בכל שנייה, משוטטת בבית, כל מי שמגיעה אליי, אני יודעת שהיא מגיעה בעקבות זוהר, כן. וזה מה שנותן לי את הרצון להמשיך, להנציח אותה, ולא רק זה, זה ממקום שלא רציתי כבר לראות אור יום, כי חשבתי שהכל חשוך, ופתאום יש לי אור למשך כל היום. אמרת לנו באותו רעיון, משפט מאוד מאוד חזק, אמרת, הצלחנו להפוך את השחור להרבה לבן. כן. נכון. נכון מאוד. כן. לגמרי. הרבה יותר לבן. לגמרי, אין לנו זמן אפילו להתעסק בשחור, כי אנחנו כל היום עוסקים בלבן. לשמחתי זוהר הייתה מאוד שמחה, אילו הייתה חיה, הייתה מאוד שמחה לראות את כל מה שקורה פה. וקורים פה המון דברים שבחלקם היא הייתה תמיד ותמיד תמכה בהם. והחשיפה הזאת של הסיפור בעצם... החשיפה של הסיפור אפשרה יותר סמלות, הכל למען אותן קלות, נכון? שמקבלות את הכל בחינם, בחינם למעשה, ללא תמורה. החשיפה של הסיפור בעצם של ערוץ 20, זו הייתה חשיפה שכמה שעות אחרי החשיפה, הוצפנו בטלפונים, בכל מיני הודעות, לא עמדנו, פשוט לא יכולנו במשך ימים שלמים לקבל את כל הפניות, התרומות הגיעו מכל מיני מקומות, בצורה שלא היית מאמין עד כמה עם ישראל תרם ברוחב לב. סטודיו תמרה מכפר סבא תרמה מהשמלות, יש לנו עוד מהצוות מהרצליה, רוזנברג, אני לא זוכרת את שמה, תרמה כן. גם מהשמלות. אירנה לוין מרמלה תרמה מסטודיו ברמלה 50 שמלות. ולא רק זה, וגם אנשים פרטיים, ותכשיטים, ונעליים, ושושבינות, ושמלות ערב, מכל מיני בוטיקים למיניהם. איזה יופי. אנחנו מוצפים פה בבגדים להורים, לשושבינות, לקלות, מכל המגזרים, דתיים, חילונים, חרדים.
אנחנו יכולים ונותנים מענה כמעט לכולם. והכי חשוב שאני מנציחה את זוהר בדרך שהיא הייתה רוצה, ואני מרגישה שכל יום אני עושה את זה עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. רחל, אנחנו שמחים מאוד לשמוע את הדברים האלה, אולי הקלה קטנה בכאב הגדול הזה, וגם זה משהו. אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת, ותודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם, תודה.